רוצה לספר לאבא איפה היינו היום? תספרי לאבא איפה היינו היום. לאן הלכנו? הלכנו לטיול. ומה פגשנו? מה פגשנו בדרך? מה פגשנו? מה פגשנו? חתול שחור. כן, נכון. ומה החתול עושה? מה החתול עושה? הוא חיפש בפח אוכל. נכון? כן. נכון, נכון. ואז היא אמרה שהחתול מיילל מיהו מיהו. נכון? ואחר כך פגשנו את הכלב. נכון? כלב יפה. אמרנו בוקר טוב כלב. כן. נכון. ואז הכלב, איך הכלב נובח? מה אמא אמרה לרומי? כלב נובח, אב אב אב. כן? ספרי לי אמא. נכון? יותר. וואן ימות! וואן ימות! אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. בוא נשיר. עוגה, עוגה, במגל נחוגה. תשירי לאבא. מסתובב כל היום עד אשר נמצא מקום לשבת לקום. נכון? נכון? תשירי. תשירי. תשירי לאבא. עוגה, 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 במגל נחוגה. מסתובב כל היום עד אשר נמצא מקום. לשבת לקום. תשירי לי אמא. תשירי. תשירי לי אמא שיר. נו? רומיק. תשירי לי אמא. מה? לא מה שתפסת מקודם, זה אין... ספרי לה. רומי. אנחנו ככה כל בוקר. אבא לא רגיל לראות את הבוקר שלנו, נכון? שאנחנו מסתלבטים? נכון? נכון? מה? כן? תגידי לאבא, אנחנו כל בוקר מסתלבטים. נכון? כיף לנו בבוקר. תשירי לאבא שיר. תשירי לאבא שיר. תשירי לו. השפן הקטן שכח לסגור הדלת. הצטנן המסכן וקיבל. נכון, נכון. לה לה לה. אפצ'י. זהו, זה כבר לא דיבור, זה כבר עצבים של מרוקאית. יאללה, זהו, נגמר. לה לה לה. תערבי אותה. לא, לא, תשיבי אותה ותשחקי אותה. לא, אבל די, כואב לה. עכשיו תפרי איתה. רומי? רומי? הנה אבא. אבא ירים אותך. זה סרטון אתה גם יכול לשלוח, נכון? לה לה לה, אפצ'י. לה לה לה. אפצ'י. לה לה לה. זהו, זה כבר בכי, מאמי. זה כבר עצבים. מה השעה?